הבית באה גברת עם ריחות מעיר אחרת. את התיק שלה הורידה והניחה בפינה. לא אמרה אם יש או אין בו מתנה. דיברה ודיברה ופתאום נזכרה. תביא לי את התיק שם חמודי, אמרה. ניגשתי. ולפני שהגשתי מיששתי, ובלי להתבייש, ונדמה שהרגשתי שיש. משהו קשה, מרשרש. אולי בגלל זה, כששמתי אותו בידה, היד שלי רעדה. היא נשקה אותי ואמרה שאני מתוק כמו 1000 סוכריות. היא פתחה את התיק והוציאה גפרורים וקופסת סיגריות. ועכשיו חמודי אמרה, תביא לי גם מאפרה.